אני אצלי באוהל. למטה, איפה שהאוהל, היה שם חפק. לא יודע מה זה, זה מקום שמסדרים את ה... סידרו שם את הגופות, עשו החייאות. אצלנו למטה. אמרו לי, רצו אליי, אמרו לי, יש ילד אחד, קטן, בגיל 3-4. עשו לו החייאה. פעם, פעמיים, 3, 4, 5, 6. לא קם. מה שעושים, אין דופק. אומר, הפרמדיק מת. שם אותו בנילונת. אנשים בחוץ רואים, הוא מתחיל להזיז את הידיים. אמרו לו, הוציא אותו מיד, עשה לו החייאה, פעם, פעמים, שלוש, בחיי המתים. קם! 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 זה היה צריך לחיות. בא אצלי הרב חבש, שהוא בא כל שנה. הפעם הוא בא עם תלמידים מישיבת הכותל, 80 תלמיד. נכנסו, תמיד הם באים אליי, תמיד הוא בא עם תלמידים אחרים, כל פעם הוא בא עם תלמידים אחרים. לפעמים בא עם 200 תלמיד, לפעמים בא עם 100 תלמיד. פעם הוא בא עם 80 תלמיד. 80 תלמידים. הוא אומר לי, תשמע, כבוד הרב, התלמידים רוצים היום, עכשיו, הם היו בחצות, באמצע הסעודה שהייתי. הם רוצים עכשיו לעלות, ואני האוהל מלא, אין מקום. אלה, יש פה אנשים שהיו שם, האוהל מלא, מפה לפה, אין מקום לשבת. אומר לו, לא צריך לשבת, תכניס אותם, תן להם קודם לשתות, שיאכלו קצת, וישתו, אחר כך שיעלו. אין דבר, תהיו איתי קצת. איזה יהודי אחד הביא לי בקבוקים, גדולים של יין, משובח, כמה, לא יודע, מלא. מה זה נקרא בקבוק גדול? מגנום. כן, כזה גדול, וכל מיני דברים. נתתי לו בקבוק גדול, נתתי לו תשקה אותם, עוד יש לי. ויש בשולחנות, לא חסר יין. היה משקה אותם, והבאתי להם בשר. יאללה, כולם, לא בשבילי במיוחד, אבל כולם אוכלים. אלה אכלו, נהיה כבד, שתו את היין, נהיה כבד. חזר אליי אחרי התפילה, אומר לי, ניסים ונפלאות, אם היינו עולים, הם דוחקים את עצמם והם יושבים שם, הם לא יוותרו. מי יודע מה היה יכול להיות? שם הציל אותנו. היה שם עוד עורך דין אחד, בא, עיכבנו אותו אצלנו. אומר, הילדים שלי ואני, כולנו רצינו לעלות את אדמו"ר מדודות אהרון, השנה זה עכשיו בלילה, רצינו כולנו לעלות. נס שחיכנו פה. זה הכל, תעילות, מה אני רוצה להגיד לכם? זה הכל, איפה שאדם הולך, זה הכל מבינו אותם מן השמיים, זה הכל נגזר מלמעלה. אבל הגזרה הזאת, מה ולמה? אין זה כי אם אנחנו צריכים להתבונן במעשים שלנו.